wake up. Today's gonna be a good day. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep... צהריים טובים. אז אני עכשיו סיימתי לערוך לבשל ארוחת צהריים לי ולא ניקיטה בעבודה, לי ולקיריל אח של ניקיטה שהוא מתארח אצלנו לסופש. הכל מוכן, סיימנו לאכול, האוכל יצא פיגוז. באמת, לאחרונה, וואלה, אחלה בשלנית. ככל שצברתי יותר ניסיון, ככה נהייתי יותר טובה בלבשל. רציתי להתייעץ איתכם, כי די קשה לי להחליט. ככה זה מזל מזניים, כמו שאומרים. כמו שהחלפתי לערוץ הזה, לערוץ ולוגים, תמונת פרופיל וקאבר ופתיח וסגיר, אז אני רוצה לעשות את אותו דבר גם בערוץ הראשי שלי, ואני מן הסתם רוצה לחזור לעלות לשם כל מיני סרטוני מוקבנג ודעות לא פופולריות וכל הדברים שאני אוהבת לצלם. אולי גם חושפת את הסודות שלכם, האמת שדי התגעגעתי לזה. אם שמתם לב, עם השנים הערוץ הראשי הוא הפך מערוץ יותר פאן ומצחיק ואתגרים, הוא הפך למשהו קצת יותר בוגר ורציני ועמוק. זה הכיוון שאני רוצה להישאר בו, דברים שיותר מעניינים אותי היום, נגיד את זה ככה, ושיותר מתאימים לי היום בתור מיכל בת ה-28, כי אני כבר לא בת 18. אז אני מתלבטת בין שתי תמונות פרופיל. זאת הראשונה שאני חושבת לשים, זאת השנייה שאני חושבת לשים. מה יותר אהבתם, אחד או שתיים? הגיעה אלינו חבילה. אז הוולוג הזה הוא בשיתוף פעולה עם שיעין. תודה רבה לשיעין על הספונסר בוולוג הזה. הפעם, כמו תמיד, זה לא בשבילי. מתישהו אני גם אעשה בשבילי, פשוט אני עדיין לא צריכה. הפעם זה לקיריל. הייתה לך יום הולדת לפני... חודש ושמונה ימים. בספטמבר. כן. זאת המתנת יום הולדת שלי אליו, ועכשיו אנחנו נפתח את החבילה ואתה תמדול את הבגדים, סבבה? מוש מוש. אתה יודע להגיד מוש מוש? מוש מוש. יפה, מעולה. קיריל בחר פריטים שהוא צריך. אתה בדיוק רצית לעשות, לקנות בגדים, נכון? כן. לעשות כזה שינוי קולקציה. כן. אני מתה לראות את הסטייל שלך. אגב, קיריל כבר יודע עברית מאוד טוב, אז אני לא צריכה לתרגם לו, נכון? משהו כזה. לא, ממש טוב, אבל יכול. מבין אותי. ומבין, כן. שלוש חולצות. חולצות. אחד שחור, אחד לבן, ואחד... קרם. אז אומרים אחת לבנה, כי חולצה זה נקבה. אחת לבנה? זה קחתי בשביל הנעליים שלי. וואי, זה יפה! הוא דיבר על הנעליים האלו, זה של אדידס, כן. ופשוט זה ממש מתאים למכנסיים. אגב, אני אשים לכם את כל הכישורים של כל הפריטים שקיריל בחר בתיבת מידע למטה. זה דבר כזה. עם הדרקונים? כן. האמת שזה ממש מתאים לו, כאילו זה בדרך כלל הסטייל שלך. כאילו ראיתי אותו כמה פעמים הולך עם דברים כאלה. אתה אוהב אנימה? קצת כן, אבל כאילו אני לא רואה ממש הרבה. זה כמו הירוק רק בשחור. וואי, זה מעניין. כן, וגם ממש יפה. זה חולצה, לא חולצה. מכופתרת? מה זה? שסוגרים עם כפתורים. כן, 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 כן. או, וואו. כן, זה פלוס סייז. פלאס סייז, כן. שיהיה גדול עליך? כן, כן. אוקיי, הבנתי. זה גם בשביל הנעליים. זה לא כל כך צבע אותו, אבל כן. גם בסדר. מאחורה ממש כך. יפה. כן, כן. יואו, איזה חמוד זה. זה כאילו ג'וס. מיץ. מיץ. קצת לומדים כן. אנגלית. זה ג'קט כזה? כן, משהו כזה. מגניב. זה צבע ממש מעניין. זה צבע כמו קופי. צבע קפה. כן. אני עכשיו ממש יודעת מה הסטייל שלך. אפשר מתישהו לעשות סרטון, בוחרת לי קיריל את הבגדים. אני ממש אוהב בגדים כמו... עם ציורים. חדשים וכל הזה. שמתי לב שאתה אוהב את פסים, אתה אוהב טי-שרט שהם כאלה, עם כל מיני כיתובים. כן, וממה שאני אוהב זה כאילו כל החולצות שלי גדולים. אתה אוהב אוברסייז, כמוני. כן, כן. אתה אוהב גם שרשום ביפנית.
לא כל כך, אבל כן, זה גם כאילו מעניין. כן, מה שמעצבן זה שהמדבקה הזאת, ההדפס, הוא נראה לי ירד בכביסה. כן. כן, זה מה שלא טוב. אה, זה יתאים לנעליים? כן. אוי, זה יפה, וואי, נבחר כזה לניקיטה. בד מעצבן, לא? כן, אבל כאילו פה... אה, מבפנים כן, מבפנים זה מחמם. אוי, זה יפה, וואו. אני הייתי לובשת את זה. קצת לא דומה לסטייל שלך. כן, יש דברים כאלה. אבל אני ממש אוהב מתי, כאילו, אנשים רואים אותי, לא, כאילו, בבגדים איזה אני כל הזמן סטייל. כאילו יותר ייצוגי כזה. כן. כן. אוי, זה ממש שקוף. כן. בעיה. אבל... אה, אם תשים משהו מתחת? כן. אה, אוקיי. אני אוהב ממש... להתאים את החולצה לנעליים. כן. או את המכנסיים לנעליים. כן. האמת שאני ככה גם, אני עושה את זה הרבה. תקשיבו, סטייליסט, מה זה? אני בהלם. וואו, יפה, גם זה, ממש. כן. זה נחמד. אבל גם, שוב, זה המדבקה הזאת. כן, כן. ההדפס המעצבן הזה. ג'קט כזה? כן, כמו... מעיל רוח. כן, כן. בומבר. בומבר ג'קט, כן. כן, זה חולצה. כן. עם אנימה. מגניב. אוי, זה ממש יפה. כן. כן, מגניב. רק שזה שקוף. וזה הנעליים. או, וואו. כן. ראיתי אתם. אותם. אותם, כן. זה מגפיים כאלו לחורף. וואי, האמת שזה מרגיש די איכותי, די מפתיע. וואלה, כאילו אני הייתי שמה אותם גם. התחדש. הדבר האחרון שהוא לא בשבילך, זה בשביל ניקיטה. אז הקופסת אוכל של ניקיטה נשברה. הוא היה צריך אחת חדשה. אז פשוט לקחתי את הכי מומלצת. היא מפלסטיק, זה מרגיש איכותי. ויש לו כאן שתי קומות. הקומה הראשונה, שאני רואה שיש כאן גם סכום. אז הוא יוכל להכניס לכאן אוכל. והקומה השנייה נראית ככה, שאפשר כזה להפריד בין האוכל. זהו, נראה לי שניקיטה יאהב את זה. הוא תמיד לוקח קופסת אוכל לעבודה וללימודים. חכם, במקום ככה לשים את האוכל בתוך שקיות, אז לשים את זה בקופסת אוכל, זה גם יותר כאילו טוב לסביבה. שאלתי את קיריל, איזה בגדים הכי אהבת, ואיזה בגדים הכי לא אהבת, ואתה חושב שהם לא איכותיים. או במילים אחרות אתה לא ממליץ לקנות אותם. במקום הראשון, למה לא? זה שלוש החולצות. נכון. הם כאילו... שקופות. כן. נכון. ממש. ודקות מאוד. כן. זה... כן, בגלל ה... בגלל זה. בדיוק, שזה כזה גם לא נוח וגם זה ירד בכביסה. לא אהבת את המכנסיים הירוקים? כן, צבע קצת אחר. הבנתי. זה יהיה צבע יותר דארק. באתר הצבע היה יותר כאב ובמציאות זה יותר בהיר. כן. זה לא הראה את הצבע שרצית ובגלל זה אתה לא אוהב את זה. כן. אבל מבחינת כאילו איכות אתה אוהב את זה? כן. הבנתי, אז הבעיה פה זה הצבע. והדבר האחרון שהוא לא אהב אלו הנעליים שאני הייתי מופתעת. למה לא? הם כל כך טובים. הם טובים? רגע, נעל אחת, נעליים טובות. כן, הם טובות, אבל כאילו... זה קטן עליך. כן. אתה בחרת במידה שלך והיית צריך לבחור כנראה מידה יותר. כן. קראת את הביקורות? כן. כן? בביקורות יהיה בסדר. וואלה. אלו היו האכזבות שלו. לגבי ההמלצות, זה פשוט כל שאר הבגדים שהראינו. אז הוא ממש אהב הכל. ואני חושבת שגם הכל נראה לך טיל. גם כמו שראיתם, הוא סופר סטייליסט. הוא יודע איך להתאים את הלוקים. יש לי כמובן קוד קופון בשבילכם של 15% הנחה. ומכל מחיר, מה שכן, יש להם עכשיו הנחות ומבצעים לכבוד הבלק פריידיי. אז אני לא חושבת שכדאי לכם להשתמש בקוד קופון שלי. אני אישית לא מרוויחה ממנו כלום. אתה רוצה להגיד את מה שיוטיוברים אומרים? אם אתם נהנים בבלוגים, תרשמו. אני לא מגלה לך. איך אומרים צ'אנל בעברית? ערוץ. בדיוק. ותפעילו את פסטה? לא, פעמון, אי אפשר להפעיל פסטה. ותפרגנו ב... לייק. נכון, לייק זה באנגלית. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו משקפיים. משקפיים. כי יש לו משקפיים מאוד יפים. ואגב, אני לא יודעת אם שמתם לב, א', הוא הסתפר, היה לו שיער יותר ארוך. ממש יפה לו ככה. איזה חתיך, נכון? יש לך חברה? לא. רווק, חברות, בנות. זה אם אתן... אתה רוצה, כן, כן. אז תרשמו 052-53, סתם לא. זה לא, זה שיר כזה בעברית. אתה מכיר את הנזק? לא. לא משנה. לא יודע. זאת בת. אבל לא משנה, זאת זמרת ישראלית.
היא הביאה את המספר שלה לעולם. עכשיו זה כבר לא המספר שלה. אז הוא פנוי, הוא כבר בן 18, אהם, הוא חוקי. הוא הולך להתגייס שנה הבאה, עכשיו הוא בכיתה י"ב, והוא כבר עשה צו ראשון. כן. אתה מתרגש לכבוד הצבא? לא יודע. אוקיי. עוד לא יודע. הוא גם צבא את השר לבלונדיני, נכון? כן. מאוד יפה לו. תתחדש ומזל טוב. כמו אמינם. בול, אמינם, אחד לאחד. יאללה, תזכה למצוות. תודה רבה שהתארחת בוולוג שלי. בבקשה. Later. אוקיי, עדכון. אז הייתי עכשיו ביום הולדת של צופה שלי, והאמת שלא צילמתי, כי הם לא רצו שאני אצלם את זה ליוטיוב. סתם שתדעו שכשאני עושה ימי הולדת אני לא תמיד מצלמת. יש פעמים שרוצים שאני אצלם ויש פעמים שלא, אז ככה שאפשר לבחור, כאילו אני לא מחייבת אף אחד. אז אם אתם רוצים שאני אגיע ליום הולדת שלכם, תבקשו מההורים שיצרו איתי קשר במייל. אז אני עכשיו בדרך לפגוש את חברות שלי, נאכל לארוחת צהריים. זאת החבורה הקבועה שלי שאני תמיד יוצאת איתן. טן טרה, הגעתי. קבלו את הזוג המלאכותי. יאללה, מתי חתונה? סתם, אני צוחקת. העם דורש. ככה, כמו ששואלים אותי, אני מחזירה לאנשים. איזה יופי, נכון? וואי. מהמם, גם אני קניתי לעצמי, יאה. הצעתי לעצמי נישואים והסכמתי. די, מרגש. אה, לא עכשיו, עוד לא. בקרוב היא תסכים גם לך, אל תדאג, לאט לאט. ויש לנו כאן את ג'ייד מברת. סתם לא, זאת רמי. אני לא יודעת אם שמים לב, אבל היא עשתה החלקה. נכון. ממש יפה לה. אני מבוטל, עשיתי החלקה. כן, למרות שאהבתי את הטלטלים שלה. אבל אני תכלס חושבת שאת יפה בכל מצב. חלק, מטולטל, לונדיני. אני לא יודעת מה עדיף תמיד, חלק ומטולטל. אני עדיין כפוסיטי ואני עדיין בהתרגלות. את מתרגלת לאט לאט כזה. כן, לאט. בזמנתי קולה, ספוי מאוד. רמי הזמינה שוקו ועשו לה כאן לב. ממש. וואי, זה פינטרס. תודה רבה. יש לנו כאן כרובית מטוגנת. זאת המנה השנייה שהזמנו, רביולי גבינות. הזמינו פיצה בתיאבון. מבחן הטעימה, נראה מה הרוטב הזה. וואו, מזכיר קצת אלף חיים. אה, זה היולי, כן, כן. בוא נטעם את הרביולי. חם, טעים. זה רוזה. הגענו לפארק. אנחנו עכשיו הולכות לצלם כמה מערכונים. שמים להם כאן אוכל לחתולים ושתייה. זה חמוד זה. בוא לאכול ממי. אנחנו מתחילות לצלם. קהל אמרה המון זמן שהיא רוצה להשתתף במערכון. כן. כי אורטל מצלמת כל מיני שורטים כאלה קצרים בשורט, שזה מצחיק, כי הכינוי שלה זה שורטל. נכון, זה כאילו חזיתי את העתיד. כן, ממש. 3, 4 ו... הצביעו 2 למפלגת סרט. אקשן! אקשן. מישהו שר לנו ברקע. איזה קשה זה לצלם בחוץ. אה, כן? ככה תעשי, סנובי כזה. אה, כן? במסעדה של חבר של דוד שלי. מי זה? מישהו שר לי! מישהו שר לי, התגעגעתי למיכל. אני חושבת שאני אעשה באמת פספוסים שזה אני. נשבד, יש מלא פספוסים. מי זה? תתוודא עכשיו. אתם רואים אותי, אני לא רואה אתכם. זה לא פייר. אה, כן? במועדון אתם מקבלות גם את הדי-ג'יי, גם כדור דיסקו וגם פיל מעופף. מעולה, אבל היה מלא רע של מכוניות. אה, כן? במועדון אתם מקבלות... טולי, החתולי. חתול, מתוק. אני והבסטי. עשינו כאן ממש הקפות בכל האזור והלכנו לעוד פארק. יש מלא רעש בפארקים אחרים. אנחנו צריכות כזה קצת שקט כדי שישמעו טוב את הסאונד. איך אהבתי גני שעשועים כשהייתי ילדה קטנה. אני מתגעגעת לימים ההם שהייתי עולה. וואי, יואו, אני כבדה מדי. שמאלה, אומייגאד. לא, אני לא מצליחה. אימאלה, זה מפחיד. בוחן מסלול, כמו בצבא. אני עולה. אופה, וואי, אני עם ג'ינס, זה לא נוח. וואי, זה מפחיד. יואו, יש כאן בור, אימאלה. מוכנה? אומייגאד! יואו, חזרתי לגיל 6! וואי! טוב,
זה לא מחליק. יואו, זה לא היה כיף, פעם נהניתי מזה. מאחורי הקלעים. יואו, מה נעשה היום? אולי נלך למסעדה. עכשיו הטיפה יותר דרמטי. וואי, בא לי המבורגר. דווקא בא לי סושי. וואי, זה היה טוב. אני צריכה שתעשי את זה יותר סלצולים כזה. כן, כן, ממש מוצא. תסלסלי. רגע, צריכה מרבה ו... יואו, אני במחזור. לא נורא, יש לי פדנוג שאת במחזור. וואו. יש לנו את זה. וואו, אחותי, זה הטוב. אקשן. אומייגאד, הנה יואב. יואב זה הבחור שהיא אוהבת. נעשה שוב, כי היו רעשי רקע. כן, היה רעש מאוד חזק. איזה מתוקה. כאילו היא אומרת לנו משהו. מיאו. יונלי, אנחנו בשיחה חתולית. סיימנו את הצילומים! It's a wrap! עכשיו רק צריך לערוך את כל. זה לוקח יותר זמן מהצילומים. שווה לכם להיכנס. כנסו לטיק טוק. נעלה את זה לשורט ביוטיוב, לטיק טוק, לרילס, לכל מקום שקיים. לכל הפלטפורמות. בדיוק. יוצרות תוכן לתפארת. אז מה אני אומרת בסוף? אבל אל תשכחו לחייך. נכון! ואל תשכחו גם לעשות מנוי. נכון, אבל... ואני אומרת שיהיה לכם יום נפלא, קסום, יפה, נפלא, נפלא, יום. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מערכון. ומי רוצה לכבות ככה? אני. יאללה, ביי. לא, התחלה הדשה, לא למסך. שוב ביי יוש. יופי, אני אכניס את הפדיחה. I'm a big fine, need time and I'll soon be with it.